היי אהלן, היום אני רוצה להדגים לכם איך עושים תמונת עומק לתמונות ומעלים אותם בתור תמונת תלת מימדית לפייסבוק. לפני שאני אתחיל, אני אסביר לכם מה זה תמונת עומק. תמונת עומק היא מראה למחשב איפה האובייקט בעצם נמצא בעולם התלת מימדי, מה יותר קרוב למצלמה ומה רחוק יותר. כמו שאתם פה רואים בהדגמה הזאת, היא המסוק, כמו שאתם רואים הוא הכי קרוב למצלמה, בגלל זה החלק הקדמי שלו הוא בצבע לבן והשמיים שמאחורה הוא בצבע שחור. תמונת עומק היא תמיד תהיה מצבע לבן ועד לצבע שחור, רק בגוונים של אפור, לא יש שם שום צבע אחר חוץ מגוונים של אפור, לבן או שחור. אז בואו נתחיל. כמו שאתם רואים יש לנו פה תמונה של מכוניות שנעשות על הכביש. לעזרה אפשר תמיד לעשות גרדיאנט מלבן לשחור כדי לעזר ולדגום את הגוונים של האפור, ובחיים לא לעשות שום צבע אחר כי פשוט המפת עומק לא תעבוד. טוב, אז בואו נתחיל. כמו שאתם רואים יש לנו פה כמה מכוניות שנוסעות על הכביש, יש מכוניות שהן יותר קרובות למצלמה ויש מכוניות שהן יותר רחוקות מהמצלמה. זאת אומרת שהמכוניות הקרובות יותר הן יהיו בצבע לבן או אפור בהיר, והמכוניות שהן יותר רחוקות מהמצלמה הן יהיו בגוון של אפור כהה או אפילו בצבע שחור. אז בואו נראה. המכונית הראשונה והשנייה, שתי אלו, הם יהיו בצבע הכי בהיר שאפשר. נגיד המכונית השנייה היא יכולה להיות בצבע לבן, המכונית הימינית היא קצת יותר רחוקה, אז אנחנו נעשה אותה באפור קצת יותר כהה, ואת שאר המכוניות בגוונים של אפור אבל יותר כהים, ככל שהמכונית יותר רחוקה ככה הגוון של אפור יהיה יותר כהה. אז כמו שאתם רואים זה נהיה קצת יותר כהה, ככה שהמכונית הכי רחוקה היא כמעט בשחור מלא. את השמיים שנמצאים הכי רחוקים אפשר באמת לעשות בצבע שחור מלא, ואת שאר התמונה בגלל שהיא פשוט הולכת ומתרחקת מאיתנו אפשר לעשות בגרדיאנט פשוט, לצבוע מלבן אל השחור. לאחר ומפינו כבר את התמונה, כמו שאתם רואים כל המכוניות הן בגוונים של אפור, השמיים שחורים והכביש עצמו הולך ונהיה כהה יותר, אנחנו פשוט שומרים את הקובץ של התמונה באותו שם של התמונה, שזה החלק החשוב. כמו שאתם רואים התמונה של המכונית עצמה היא נקראת car.jpg, ואת המפת עומק אנחנו נקרא ב-car קו תחתון depth שזה עומק, ושומרים. לאחר ואנחנו שומרים את שני הקבצים, אנחנו נכנסים לפייסבוק ומעלים את זה בתור תמונה באותו אופן כמו שאנחנו מעלים תמיד, אבל הפעם אנחנו בוחרים את שני התמונות ביחד ועושים להם open. לפייסבוק ייקח כמה רגעים לחשב את המפת עומק עצמה ולייצר מזה תמונה תלת מימדית. לאחר פייסבוק יסיים לחשב את זה, אתם יכולים פשוט לעשות לזה share, אבל לפני שאתם עושים שייר באמת מומלץ לבדוק שהמפת עומק שלכם נמצא טוב והכל עובד כמו שצריך. אז אם עשיתם ואתם מבסוטים מהתוצאה, אתם מוזמנים לעשות שייר וליהנות מהתוצאה. מקווה שנהנתם ולהתראות.